שבת קודש הוא אנחנו קוראים פרשס ישראל קבלת התורה ומעמד הר סיני. ובפרשס הוא אנחנו קוראים את עשרת הדיברות. ידועים דברי רבינו סעדיה גאון וכל הראשונים מצטטים את הדברים שעשרת הדיברות הם בעצם מפתח לתרי"ג מצוות שבתורה, וכל אחד מתרי"ג מצוות יש לו בית אב בעשרת הדיברות. ואם כן, שבוע יכולנו לדבר על כל הסוגיות שיש בש"ס, כל סוגיה וסוגיה חוזרת לפרשת יסרוי, אבל כמדומני שבכל שנה ושנה בדרך כלל בפרשת זו אני עוסק בסוגיה מסוימת של הלכות שבת. אחד מעשרת הדיברות, זוכר לשם שבת לקד שלא יססו כל מלוכו, ושבת אחד מעשרת הדיברות, ובגלל המרכזיות של שבת בחייו של יהודי, כמעט בכל שנה בפרשת זו אנחנו עוסקים בהלכות שבת, והיום אנחנו נעסוק בסוגיה מרתקת ומעניינת עד למאוד. מעשה אחד, האם ומתי ובאיזה עניין אפשר לחייב עליו משום שתי מלאכות שונות. אז טרם נעסוק בהלכות שבת, אני רוצה להביא שלוש דוגמאות ממרחבי הש"ס שבהם אנחנו מוצאים שעל מעשה אחד אדם יכול לעבור עבירות רבות ולקבל עונשים רבים. קריסיס י' ג' עומד בייס במשנה. יש איך להכיל האחס. וחייב עליו ארבע חטאיס ואושם אחד. אכילה אחד. אבל הוא אכל כמה וכמה איסורים. חייב ארבע חטאיס ואושם אחד. מלכס חוף א' עומד בייס. משנה נוספת. יש חורש תלם אחד. וחייב עולהו משום שמוינו להבים. לא ארבע פלוס אחד, ארבע חטאיס ואושם אחד השם מעילו ישראל, שמוינו על מה? על חרישה של תלם אחד. בית ציוד בייס עמד א', מובא גם בפסוכים הם זיין עמוד בייס, המבשל גדענו שבאוכלוי, חייב משום חמישו להבים, גם על הבישול כמה להבים וגם על האכילה. כמה איסורים וכמה להבין. הרי לן, שבחרישה של תלם אחד, בבישול אחד, באכילה אחד, אין מן הנמנע, אדם יכול להתחייב כמה וכמה קורבנות ומלכויות על מעשה אחד. וכך מצינו, אני חושב, בשש מקורות שונים במסכת שבת ובדברי הראשונים. אז הבה נעבור בשלב זה להלכות שבת. שבס, עין גימל עומד בייס. היימן דשודו פסרה דיקלה ואתר תמרה, חייב שניים, משום טוילש ומשום מפרק. אדם זורק אבן לעץ דקל, לעץ תמר. אלה עצים גבוהים, והפרי נמצא במרומי העץ. במקום לטפס על העץ, הוא זרק אבן ואתר תמרה. ואשכול של תמרים ניתק מן העץ ונפל, הוא חייב שתיים, משום קויצר, כמו כל מי שקוצר פרי או קוצר ענף, חייב משום קויצר וחייב משום מפרק. מחלוקת רש"י ותוספות, וזה ממש לא נוגע לענייננו, על איזה שלב חייב משום מפרק. לפי רש"י, כאשר תמרים בודדות מתפרקים מן האשכול, זה מפרק, ולפי התוספות, כאשר האשכול מכה על גבי קרקע ונופל כלפי מטה, אז הקליפה מתפרקת מעל התמרים, וזה מפרק. אבל מכל מקום, הוא זרק אבן אחד, עשה מעשה אחד וחייב, משום שתי מלוכס, גם קויצר וגם מפרק. כאין זה קוף גימל עומד א'. הטוילש אולשין והמזרד זרודים, מי שרוצה לנקות את החצר. וכדי לנקות את החצר, הוא תולש עזבי בר, עשבים שוטים שגדלו בשדה בור, חי משום קויצר וחי משום חרש, וגם הוא המחלקת. אם זה חצר שלו ויש לו עניין לנקות את זה, או כדי לזרוע, כדי לנטוע, אז חייב גם משום קויצר וגם משום חורש. הכנת קרקע לזריעה מוגדרת כחרישה. אם זה בארד החברי, ואין לו עניין לנקות את האדמה, איננו חייב. אבל מכל מקום גם שם. פעולה אחת, שתי מלאכות שונות. חוזרים לעין גמר מדבייס. הזוימר וצורך לעצם חייב שתיים. הוא חותך ענפים משיח מעץ, אבל יש בזה גם מלאכת הזמירה. הזומר מוריד חלק מן הענפים,
כדי לגרום צמיחת יתר של הענפים הנשארים, וזו עם איזה תולדה של זורע, כי הזורע מצמיח וגם הזומר מצמיח. ושוב דוגמה נוספת, הוא חותך ענף מן העץ וחייב שתיים, משום קויצה ומשום זורע. אז הבאנו שלוש דוגמאות. דוגמה רביעית, עין היומד א' מסכת שבס, אחד מלמד הסמלוכה שלמדנו במשנה זה שויכת, שויכת משום מים החייב. רב אומר משום צובע, שמואל אומר נטיל אס נשומה, והגמור תמאה עלי בדרב, רק צובע? רק צובע? ומישהו הורג בעלי חיים בלי לשחוט, בלי לשפוך דם? הוא תובע אותם, הוא חונק אותם, או בדרכים אחרות, וכי הוא לא חייב? הגמור אומרת לא, לפי רב גם נטיל אס נשומה וגם צובע חייב שתיים. מסה אחד, הוא חייב שניים. הבאנו ארבע מקורות ממסכת שבת, ועכשיו אנחנו עוברים למויד קוטן בייז ומד בייז, מקור חמישי. הגמור מסופקת משקה מים לזרועם, מנחש משום מה הוא מחייב. מה המלאכה שהוא עובר? רבא ורב יוסף ואביי, שולש מחלוקת ודובר. רבא אומר חייב משום חורש, רב יוסף אומר חייב משום זורע. למה חורש? למה זורע? במויד קוטן מבואר שנחלקו, מה קובע את גדר המלוכה? מה שהעין רואה? או המהות, התכלית? אם נבחן בתכלית, משקה מים לזורם, מנחש, מתכוון להשביח את הצמיחה, וכך הוא דומה לזרע. אבל מה שהעין רואה, אדמה מוצקה הופכת לאדמה רפויה. זה מה שקורה על ידי חרישה, הופכים את האדמה, זה מה שקורה על ידי ניחוש כשתולשים עזבי בר עם השורשים שלהם, והאדמה נהיית אדמה רפויה יותר. וגם כאשר שופקים מים על גבי אדמה והופך להיות בוצי, אז מצד המייסה זה דומה לחרישה, מצד התחלית זה דומה לזריעה, וזה מחלוקת רבי ורב יוסף. אביי אומר חייב שתיים, גם משום זורע וגם משום חורש. הרי לנו בשיטה סבאי לפחות מקור חמישי של מעשה אחד חייב שתיים. המקור השישי כבר לא גמור. מגד משנה לי בדי רמב״ם, פרק תס הלוך יוד בייס כותב הרמב״ם. מי שעושה אין הצבע חייב משום צובע. אין הצבע כוונה מבשלים שורשים, בפי חזל קוראים סממנים, והסממנים מפרישים צבע, וכך המים הופך להיות צבע. הרמב״ם כותב חייב משום צובע, והרעבד חולק על הרמב״ם, והרעבד אומר חייב משום בישול. זה כל המקור שבישול היה במשכן, בישול סממונים. אומר המגד משנה לי בדי רמב״ם חייב שתיים, גם בישול וגם צובע. הבאנו שש מקורות ששייך בהחלט. מעשה אחד עובר על שתי מלאכות, ולדעתי זה לא אמור להיות פלא כלל, שהרי כך מצינו במחה וישס, ציטטנו ארבע גמרות, קריסס, מקס, ביצה, פסוחים, בשאר תחומי התורה. וזה מביא אותנו לרשי, עין גמר ומדבייס, ואני חוזר לסוגיה זוימר וצורך לעצם חייב שתיים. כותב רשי זוימר, להצמיח עס הגפן. ואחרוינם הבינו מתוך דברי רשי שהוא לא חייב, אלא אם כן הוא התכוון להצמיח את הגפן. בלי כוונה להצמיח, איננו חייב. כך משמע מדברי רמב״ם. פרק חס הלוך הבייס, הלך השבס כותב הרמב״ם. הזוימר להצמיח את האילן חייב משום זורע. זה תולדה של זורע. משמע מדברי הרמב״ם ורשי שצריך דווקא שיתכוון להצמיח. הפרי מגודם בספרו הנפלא ראש יוסף, על כמה מסכויות מסייד המועד. פרי מגודם מדהים. הקיצור שלו, הדקדוק שלו, האמקוס המיצוי נפלא. והפרי מגודם בראש יוסף, אותו סגנון בפרי מגודם, כותב למה זוימר לא חייב אלה אם כן הוא מתכוון להצמיח? כי אין דין פסיק ריש על מלאכה שנעשית לאחר הזמן. רק על מה שנעשה מיד, אבל ההצמחה, השבחת הצומח,
זה בא ליחס זמן, ולכן אין דין פסק רשע. אין איזו יום החייב. אלא אם כן, הוא מתכוון להצמיח. ואני תמיה. מה זה קשור לאחר זמן? הזורע, הזוימר, משק מים לזרוע, חייבים מיד. חייבים על מה שעשו כאן ועכשיו, ולא על מה שיקרה לאחר זמן. מלחסו שמסכת שבס דפנו מלחס כתב תאריכות גדולה. בעניין הפולמוס שיש בין המנחס חינוך לאגליתה, לחלקס יוי ולאמרי יוי, שכל גאוין ובסור השתתפו בפולמוס הזה. יש שתי מלאכות שיש ביניה משהו משותף, צד השובה. שתי מלאכות שבהם אדם רק מתחיל תהליך, ורק כוחות הטבע יביאו את התהליך לידי מיצוי, לידי בשאלות. המבשר והזורע. אדם לעולם לא יכול לבשל בידיו. הוא רק יכול להתחיל תהליך, לשים סיר על גבי אש, להדביק עיסה לתוך התנור, והחום יגרום אפייה, החום גורם בישול, הוא רק מתחיל תהליך, וזה מלאכת מבשר. כי יועץ ודובר בזורע, אדם יכול להניח זרע לתוך רגבי האפר, אבל הטבע צריך לעשות את שלו בהשגחה פרטית. ולכן, נחלקו האחרונים. הם שתי המלאכות דומים זה לזה, ואני כתבתי באופן נחרץ ביותר במחזור של סמנון חס, מה שברור בעיניי, אין לדמות מבשל לזורע כלל או כלל. המבשל חייב על גמר העניין. ולכן גמרה מפורשת בשבס דף דלת, הדביק פס בתנר, ורדו את הפת והוציאו את הפת לפני שנאפה, הוא פטור. זה ברור כשמש, מי ששם כדרה על גבי האש, רגע לפני צייסק רחובים. וזה לא יתבשל עד מוצאי שבת, ודאי שאיננו חייב. לא כך זורע. זורע חייב ברגע שהוא הניח את הזרע באדמה. אי אפשר כלל אחרת, אי אפשר לומר אחרת. כאשר אדם זורע, מה הוא יודע? מה הוא יודע אם הזרע תצמח, אם היא תתפתח או לא? אז איך אפשר להביא אותו לביזנה ולחייב אותו מלכס או סקילה או קורבן? נצטרך להעמיד שומר. שראה בדיוק איזה זרע מדובר, והוא יצטרך לשבת שם שנתיים, שלוש, עד שיגדלץ, מה? לא יעלה על הדעת. הזורע חייב על עצם הנוכס הזרע, ולכן אני לא מבין דפרי מגודים. למה הם איזה פסיק רשע? המלאכה מתחילה ונגמרת במעשה האדם. אם זה עצם זריעה או נטייה, או השקיה, או זמירה, אותם המלאכות שנועדו להצמיח, הם מלאכת זורע, אב ותולדותיה, וזה לא תלוי כלל מה שקורה לאחר זמן. מי שזרע, 5 דקות אחר כך, ליקט את הזרעים, איננו נפטר מן החטא. הוא עבר בזריע ברגע שניח את הזרע, ולכן לא מבין את הפי מקודם, וזה גם סותר סעיף מפורש בשכנוח, שינה מדבוב סעיף ג' כתוב בשכנוח, שאסור ליטול ידיים בגינות ובשדות שיש בהם עשבים, כי אתה משקה את העשבים והם גדלים. זה דובר שאין הם סחבן, וזה פסיק רשע. הרי שיש פסיק רשע גם על מה שיקרה לאחר זמן, לא כדיבר פרימה גודם. המהר"ל בגור הארי על מסכת שבס, קדם לפרימה גודם בהסבר שלו על רש"י, והמהר"ל באמת חולק על השולחן ערוך, והוא כותב שמותר ליטול ידיים, כי אין פסיק רשע בזריעה. אבל ההלכה כדיבר שולחן ערוך ולא כדיבר המהר"ל, וגם בסברה. לא מבין מה שהם אומרים. ולכן זה לא פשט ברש"י. אגלי טל, מדעת את הנפשי, מעניין. סעיף ח' במלאכת זורע. הוא כותב, כדברי התוסס, מויד קוטן בייז ומד בייז, זוהי מבצורך לעצם חייב משום זורע, גם אם הוא לא מתכוון להצמיח. כך מפורש בתוסס, כך כותב אגלי טל. סיף קוטן חוף א', הוא כותב, אבל אי בדידי טליה, אילו ראיתי ורטויס, הייתי סבור אחרת, שהוא לא חייב, אלא אם כן הוא מתכוון להצמיח, ומעניין שאגלתה לא מביא לא את הרש"י ולא את הרמב״ם, אלא מדעת את הנפשי. למה? הוא מתבסס על הרן, שבס, למד ח' עומד בייז מדע פייריף, כותב הרן. מי שכותב אותיות בחוק תויכיס, דהיינו, הוא חוקק את העץ מסביב לאות, והאות בולטת מאליה. הוא לא נגע באות. הוא חתך והוריד את העץ מסביב לאות. זה כמו גרמה.
כותב הר"ן, הוא חייב רק אם הוא התכוון לכך, כי מלאך משה וששר תוירו. אומר גרטל, הוא עדן זוימר. זוימר זה כמו גרומה. וגם את דבריו, אני לא מבין מה הקשר בין זוימר לגרומה. דרך כתיבה לכתוב את גוף האות, ולכן מי שיוצר אות בלי לנגוע בגוף האות, זה גרמה. ושם צריך כוונה למנת להתחייב. אבל אין אדם יכול להצמיח באופן ישיר. ובהכרח שעצם הלכס הזורע זה רק מעשה שיש בו כדי להצמיח. הוא לא חייב על ההצמחה. ולכן זה לא גרומה, זה לא דומה לגרומה, לא קשור לחוק תויכוס. אז איך אנחנו מסבירים את דברי רש"י? אני קודם כל רוצה להפליג קצת. ואחר כך אני אחזור למה שנראה לעני הזדהיתי כבונס רש"י. קריית ספר, המבית מחשובי פרשנים של הרמב״ם, פרק חס מלך שבס, כותב קריית ספר חידוש עצום. והוא תמיה ומתקשה, איך יכול להיות אדם מחייב שתיים על מעשה אחד? לא מתיישב על הלב, הוא עשה מעשה אחד, יכול להיות שתיים. הוא מביא את הגמורה עין דלד עמוד בייס, היימן דה עובד חלטו, היימן דה עובד כברת. חזל מביאים יצירות שונות, שכדי לעשות אותם אדם צריך לעבור על כמה וכמה מלאכות, 8 מלאכות, 11 מלאכות. ורש"י מפרש איזה מלאכות קשורות. איזה הלכות נדרשות עד שאדם גומל לעשות מחצלת, עד שהוא גומל לעשות תנור. אומר הקריית ספר, בכל הדוגמאות האלה, בדף עין דל אדומת בייס, מדובר במעשים שונים. מעשה ועוד מעשה ועוד מעשה, מלאכה ועוד מלאכה ועוד מלאכה, אבל המעשה אחד, שתי מלאכות, למה הוא חייב? אני חייב להקדים ולומר, אני לא יודע מה מטריד את הקריית ספר, ולמה לא, ולמה לא. יש שתי תוצאות. מה בכך שהוא עשה במעשה אחד שתי תוצאות? שתי צעות, שתי תוצאות, שתי מלאכות? מה זה שונה ממי שאוכל אכילה אחת וחייב 4 חטאות וכל בנו שם? חורש תלמחות וחייב 8? מבשל גדענו שבוך לחייב 5? למה לא? אבל קודם כל אני עוסק בתורתו של הקריא הספר. הקריא הספר מתרץ בשתי דרכים. דרך ראשונה. הוא לא, לעולם לא יתחייב שתיים על מעשה אחד, אלא אם כן הוא מתכוון לשתי מלאכות. ומעין אך שווה, מלאכס מחשבס, אף על פי שאין כאן אלא עשייה אחד, אבל מכיוון שהוא מתכוון לשתי מלאכות, חייב שתיים. כך מחדש קריית ספר. ולפי דבריו אפשר לפרש רש"י, זוימו, כדי להצמיח, חייב שתיים, יתרה מזו. לפי הקריית ספר יש לנו גם הסבר, הגמור אומרת, הזוימר וצורך לעצם. למה הוא חייב רק כשהוא צורך לעצם? למה הוא צריך להיות צורך לעצם? הוא קויצר, לפי קריית ספר זה מובן. צריך לעצם, ולכן הוא חייב משום קויצר. הוא מתכוון להצמיח כדברי רש"י, ולכן הוא חייב גם משום זורע. כי מי שעושה שתי מלאכות במעשה אחד, איננו חייב, אין להם כן, הוא מתכוון לשניהם. כך כותב קריית ספר. הדברים מתיישבים בסוגיות שהבאנו. שחיתה, הוא מתכוון לנטיל לנשום, הוא מתכוון גם לצובע. הגמרא במפורש אומרת, יש לו אינטרס שהצוואר הבהימה תצבע באדום בדם טרי, אנשים רואים דם טרי, זה בשר טרי, והם ירצו לקנות. לא רוצים לקנות בשר מבהימה שנשחטה תמול של שום. אז באמת ניחלה, הוא מתכוון לשתי הדברים גם יחד. כך גם בדוגמאות אחרות. היימן ושוד הפיסל הדיקלה ואתר תאמרה. הוא התכוון לנתק את האשכול מן העץ, ושזה יפול כלפי מטה, וגם לפרק. ולכן יש לו עוד שתי הכוונות. אבל לא כל כך ברור במועד קוטן בייס ומדבייס, כשהוא משקה, הוא בוודאי מתכוון להצמיח, אבל אם הוא מתכוון גם לרפות את האדמה, יש לו עניין בריפוי האדמה? אולי כן. אולי כן, כי אז המים
יותר קל להם לחלחל פנימה, אולי כן. אז קרי הסיפה מתיישב גם שם, אבל מה קורה בקוף ג' עומד א'? שם הוא מנקה את החצר. לא מבואר שם שהוא מתכוון להשתמש בעצים, אבל אולי כן. בכל אופן, מה שכן מפורש שם, רק בארדידי בחצר שלו, הוא חייב, כי יש לו עניין לנקות את החצר. אלה הם דברי הקריית ספר. אבל כפי שאמרתי מקודם, אני לא כל כך מזדהה עם עצם השאלה, כי אילולי דבריו הייתי אומר, אין שום סיבה שלא יתחייב שניים, בסופו של דבר הוא עושה שתי מלאכות. קריית ספר כותב תירוץ נוסף. זו אומר וצורך לעצם צריך לומר שהוא עושה את זה בדרך שיש בו גם להיטיב עם השיח, עם העץ, ולהשביח את הצמיחה. הוא עושה את זה בדרך של זמירה מקצועית. אילולי כן, לא היה חייב אלא משם קויצו ולא משם זורע. התירוץ הזה לא מתיישב אצלי בשויכת. שויכת חייב שתיים, נטילס, נשומע וצביה. לא חושב שיש כזה דבר, הוא שוחט בדרך שונה כדי לצבוע. קודם כל חלילה אי אפשר לשנות בשחיטה כלום, ואין צורך לשנות. כל מי ששוחט, דם רב נשפח, והצבא נצבעת, אז התירות של הקריא הספר לא מתיישב אצלי בכלל אצל שוחט, וגם בקושי, במועד קוטן בייז ומד בייז, גם שם אני לא מבין איזה שינוי הוא עושה כדי להצמיח. אי-בדידי-טלי, אני לא מבין בכלל מה מטריד את הקריית ספר. ועכשיו אני רוצה לחזור לרשי ולרמב״ם, ואני חושב שלא יעולו עליבום לחדש הלכה. רשי כותב, זוימה וצורך לעצם חייב שתיים, להצמיח הסגפן. האם רשי מתכוון לו משהו, לא חייב אלה אם כן הוא מתכוון להצמיח את הגפן, ונצטרך לפרש את דבריו לפי האג ליטל, גוירם, פרימגודים, לאחר זמן, קריה סייפו, שתי מלאכות צריך לכוון לשניהם? לא, זה לא יכול להיות. כי בדף עין ד' הוא מדבייז, כאשר הגמור אומרת מי שעושה חלטה, עובר על יוד א' מלאכות, כותב רשי, קודם כל הוא צריך ללקט קנים ולנתק אותם. חייב גם משום קויצה, גם משום זוריה. למה חייב משום זוריה? גם שם מדובר כשהוא מתכוון להצמיח, אז מה זה קשור לעשיית הכברת, לעשיית המחצלת? הכוונה הנוספת שמחייבת משום זוריה, אין בו כל קשר למלאכתו שהוא עושה עכשיו בעשיית הכלים הללו. ולכן ברור מדברי רשי, אין כזה דבר שקוצר לא יתחייב גם משום זוימר, כי כל מי שקוצר גם זומר, גם משביח את הצמיחה. ולכן לא צריך לכוון. כל כבון הסלעה שירה רק להסביר מה הקשר בין זמירה לזוריה. כי זמירה זה אחד הדברים שעובדי אילנות עושים כדי להשביח את הצמיחה, ולכן זה תולדה של זוריה. כך גם הרמב״ם, ושימו לב לדקדוק עצום שיש לי בדברי הרמב״ם. פרק חס הלוך הבייס, הרמב״ם כותב, זוימר חייב משם זריה. כותב הרמב״ם, זוימר, כדי להצמיח את האילן חייב משם זריה. אבל בהלוך הדלת הוא מביא את הדין הזוימר לצורך לעצם, ושם הוא לא כותב זוימר כדי להצמיח, הוא לא כותב את זה. הרי להד יש זוימר וצורך לעצם, שחייב שתיים, כדברת טויסס במועד קוטן, גם כשהוא לא מתכוון להצמיח. ודווקא בלוך הבייס, כשלא מדובר בזוימה וצורך לעצם, אלא בזוימה באלמה, שלא צריך לעצם, דווקא שם כותב הרמב״ם, כדי להצמיח את האילן. ולכן ברור שכל כבון אצלה שברמב״ם זה רק להסביר, מה הקשר בין זוימה לזורה. מכיוון שדרך הזמירה כדי להשביח את הגידול, ולכן זה עצמוך אילונו, ולכן זה תולדה של זוריה. אבל בפועל, פסיק רשא, הוא לא צריך לכוון כדי להצמיח. גם הראשונים סותרים את דברי הקריית ספר. לא רק התויסה שכתבו להדיה בדף בייס ומד בייס במועד קוטן, שהוא חייב זוימי וצורך לעצם חייב שתיים, אפילו כשהוא לא מתכוון להצמיח. גם התויסס בעין גמל ומד בייס, שהתויסס
תרחו להסביר למה זוימה וצורך לעצם חייב שתיים, למה צריך צורך לעצם, ולמה לא אומרים, בסופו של דבר הוא קויצו. זה פסיק רשע, גם אם הוא לא מתכוון, למה דווקא צורך לעצם? מנחס אושו, שבס, סמך א', אויס בייס, כתבתי, בי הוא נפלא בדברי התויסס, אמס לאמיתוי, אבל זה לא כל כך חשוב לענייננו, זה בגדרי מלאכס קויצו, חידשתי שם חידושים גדולים, אני ממליץ ללמוד את הזימן, בכלל, חלק גדול ממה שאני אומר היום, נכתב בסגנון אחר, בדרך אחרת, בשוני גדול, במנחסו של שבס, סמסמך א', סמסמך בייס, אין כאן מוקוים להארך. אז הבאנו שש דוגמאות, גם במלאכה שבס, כמו בשעה תחומים שבתוארי יש, ועל עשייה אחד, מעשה אחד, אדם חייב שתיים. אבל, וזו תוספת חשובה לשיעור היום. יש שאדם עושה מעשה אחד, ויש בו תוצאה אחד, אבל ניתן לייחס את התוצאה ליותר ממלאכה אחת. גם ממלאכה זו, וגם למלאכה אחרת. ואני אומר, בחיי גוונה, לעולם איננו חייב אלא אחד ולא שתיים. כאשר יש שתי תוצאות שונות, חייב שתיים. כשיש תוצאה אחת, אלא שיש מקום להסתפק איזה מלאכה היא, ויש מקום לקשור אותה, לייחס אותה, לדמות אותה, ליותר ממלאכה אחת. אנחנו חייבים להחליט לאיזה משתי המלאכות זה דומה יותר לעולם, הוא לא יתחייב שתיים על תוצאה אחת. דוגמה בולטת, קוף בייז עומד בייז, מחלוי כסלב ושמור, מי שעושה נקב בלול של תרנגולים, חיה משום בוינו, חיה משום מכה בפטש. מצד אחד לול של תרנגולים דומה לכלי, אולי זה גמר כלי, זה גם דומה לבניין, אולי זה בוינה. ורב ושמור נחלקו, בוינו מכה בפטש. גם בנקב בלול של תרנגולים וגם היימן דה אייל שופסה בכיפונה. הוא מחבר יתד, של כלי לראש של הכני, אם זה טוריה, אם זה את חפירה, אם זה פטיש גדול, חיים שבוינו מכה בפטיש. ולמה לא יתחייב שתיים? כי הוא עשה דבר אחד, תוצאה אחת. בניגוד למי שמשקה מים, שיש שתי תוצאות, ריפוי ערעה, עצמוך אילונו. שויכת יש שתי תוצאות, הוא הרג את הבהימה, נטיל את נשומה, הוא צוות צוואר הבהמה בדם. זוימה וצורך לעצם, הוא מצמיח את העץ. הוא גם קצר עצים כדי להשתמש בהם. אבל כשיש תוצאה אחת, ואפשר לייחס אותה לשתי מלאכות, אי אפשר לחייב שתיים על תוצאה אחת. או בוינה, או מכה בפטש. שבס עין גמל עומד בייז, סוגיה שלישית שאנחנו עוסקים כבר בעין גמל עומד בייז. הדש, המנפץ והמנפט, כולן מלוכה אחס. דישה בתבועה, ניפוץ בפשטן, ניפוט בצמר גפן. כולן מלאכה אחת, תולדות של דש. כותב רשי, למה המנפץ צמר גפן לא תולדה של ניפוץ צמר? אחד מלמד תס... מלוכז במשנה עין גמל עומד א', המנפץ את הצמר. כותב רשי, כי צמר גפן זה גדול לקרקע. צמר בא מבעלי החיים. צמר גפן גדל בקרקע, ולכן זה דומה לדש. הרמב״ם כותב הלכה זו, תס יוד בייז, והוא כותב באותה הלכה מנפץ את הצמר, וגם את הצמר גפן, וגם את הדישה. כותב מגד משנה, לא מגד משנה, חי יודם, הלך לשבס כלל חוב גמל, לפי הרמב״ם חייב שתיים. ואני אומר, לא יכול להיות חייב שתיים. על דבר אחד, על תוצאה אחת, לא יכול להיות חייב שתיים. מגד משנה מדמה את זה, עוד פעם, אני מחליף את חי יודם ומגד משנה. חי יודם מדמה את זה למגד משנה, לגבי אויסה אין הצבע. ואני אומר, זה לא דומה. אויסה אין הצבע עשה שתי דברים. הוא מתכוון לבשל את הסממונים כדי שיוציאו את הצבע שלהם. הוא מתכוון לצבוע את המים כדי להשתמש בצבע. שתי תוצאות, בישול סממנים וצביעת המים. אבל על תוצאה אחת לא יכול לחייב אלא מלוך אחס. וכאן יש לי ביאור עמוק
בדברי רשי, כותב רשי, למה מנפץ צמר גפן זה דש, ולא תולדה של ניפוץ צמר? כי צמר גפן גידול לקרקע, אז מה אם זה גידול לקרקע? אז מה? אין דישה אלה בגידול לקרקע, אין שום מלאכה מלמת עצמה לא חושב שלא נוהגת בגידול לקרקע. יש מלאכה שנוהגת רק בגידול לקרקע, אבל אין מלאכות שלא נוהגים בגידול לקרקע, אז למה ניפוץ צמר גפן לא יכול להיות תולדה של ניפוץ צמר? מה בכך שגדול לקרקע וכי יש, וכי העובדה שצמר גפן זה גדול לקרקע, זה סיבה שלא יהיה תולדה של ניפוץ צמר שגדל בכבשים ועיזים? למה? ואני אומר, ברור. העובדה שצמר גפן זה גדול לקרקע לא אומר שאי אפשר שיהיה תולדה של ניפוץ צמר. אבל זה כן אומר שאם אנחנו צריכים להחליט להיכן לייחס ניפוץ של צמר גפן, דש או מנפס צמר, ואנחנו צריכים להחליט למה הוא בכל זאת דמי יותר, כי הוא לא יכול להיות חייב שתיים, אנחנו נעדיף לדמות אותה לדש, כי שניהם גידו לקרקע, וזה צד הדמיון שיש ביניהם. שוב התבוננתי בחיודם וראיתי שדבריי לא סותרים את דבריו. ואני חושב שגם החיודם מדגדג בלשונו והוא אומר, ניפוץ צמר גפן דומה לניפוץ צמר, כי על ידי המלאכה מיישרים את הצמר גפן, מותחים אותו, והוא הופך להיות כמעין חוטים שניתן אחר כך לטוות אותם ולתפור בהם. ומאידך הוא מפרק את הגרעינים הגבעולים, ובכך הוא דומה לדש. ואם כן, כבון עשה חיודם שבאמת באמת יש כאן כפל תוצאות, ולכן הוא חייב שתיים. וכל זה מוביל אותי לחלוק על המנחס חינוך. מנחס חינוך בשתי מקומות. מוסך השבס כמובן, גם במלאכס קויצה וגם במלאכס גויזס. כותב מנחס חינוך חידוש עצום, שכל הגוזז צמר, או שערות, או ציפורניים. כל גויזז הוא גם קוצר והוא חייב שתיים. למה? לפי פשטות ההבנה, קויצר נאמר בגידולי קרקע, גויזז בבעלי החיים. גויזז נלמד מגזיזת השערות והצמר. קויצר, קצירת סממונים כדי לבשל אותם לעשות צבע. אבל הירושלמי, שבס ממחס ומדבייס, יש חידוש גדול. השולה דג מן הים חייב משום קויצר, אוי כדוב ומגידולו. בבבלי גם כתוב, השולה דג מן הים חייב, אבל בבבלי לא כתוב איזה מלוכה. שבס קוף זין ומדבייס, זה רשי אומר, פשיטה, נטילס נשומה, הורג את הדג. אני חושב שרשי זה לא חידוש גדול, כך מובור בגמור, כי הגמור אומרת שהוא לא חייב עד שיובש בי כסלה. כי הדג כבר לא יכול לחיות, כבר נגזר דינו למוות. הרי שהסיבה שהוא חייב זה על מות הדג, נטילס נשומה, וירושלמי כתוב קויצר. כך כתוב ירושלמי. אומר המנחס חינוך, מה שמעודי בירושלמי, שיש קויצר לאו דווקא בגידולי קרקע, כי דג איננו גידולי קרקע, הוא חי בים, אבל זה לא גידולי קרקע. ואם כן כל גויזז חייב גם משום קויצר, ואני אומר, אין כזה דבר שכל גויזז חייב משום קויצר. הוא עשה דבר אחד, לא יכול להיות שתי מלאכות. ובכלל מופרך מן היסוד לומר שיש אחד מלמד עצמה לוחס שלעולם חייבים בה גם משום מלאכה אחרת. כמה רחוקים הדברים. ואני אומר, גם אם הירושלמי מרחיב את המושג של קויצר, לאו דווקא גידולי הקרקע במובן המקובל, אבל זה לא יכול להתרחב כל כך לכלול גם את הגויזז. כי גויזז לחוד וקויצר לחוד. ונצטרך לומר, מי שמנתק דבר, גידולים שגדלים על גופם של בעלי החיים, זה גויזז וגויזז בלבד. וכל שאר האופנים של אוי קרדוב המגידולוי, חייבים משום קויצר, כך נראה ברור לאני הוזדהיתי. וזו הבחנה חשובה ביותר, שבין מצב שבו במעשה אחד אדם עושה שתי מלאכות, שתי תוצאות שונות, שפשיט יש שחייב שתיים, והבינו לזה שש מקורות, מה שאין כן כשאדם עושה מעשה אחד שיש בו תוצאה אחת, אלא שניתן לייחס אותו
לשתי מלאכות, לעולם איננו חייב שתיים. וצריך להחליט למה זה דומה יותר. קויצה או גויזס. דש או מנפץ. בוינה או מכה בפטש. לעולם הוא לא יכול להיות חייב שתיים. על עניין אחד ותוצאה אחת, כך נראה ברור לעני אוסטייט. אז השבוע אנחנו קוראים את פרשס ישראל. וייס יצבו בתחתיס ההר. מצד אחד הושים חזל כופו להם הר כגיגס. ומצד שני חזל מפליגים כשהקדימו נאסר לנשמע. כמה גדולה הייתה הרגע, השעה. סמך ריבי מלאך השורס ידעו מן השמיים ולבישו להם כתרים כנגד נס וכנגד נשמע ותויס השבס פייחס ומדע עליו שואלים. יש כאן סתירה? הקדימה נס לנשמע מרצון, מאהבה, כופו להם הגיגיס מתוך כפייה. ותויס השבס מתרצים שהקודש ברוך הוא כביוכל חשש כשירו את האש הגדולה אולי יחזרו בהם ולכן כופה להם הגיגיס. הוא חסם את פתחי המילות, אין דרך לברוח, אין לאן לברוח. הרשות נתונה, ואני אמרתי לפני הרבה שנים, והפירוש הזה חביב על היד למאוד. קודש ברוך הוא רוצה לרמוז לבני ישראל, כן דלך, אני רוצה שתבינו מה שאני מציע עכשיו. זה לא עוד מתנה להנאתכם. לא ישרור אני נוי שנחם, עבדוס אני נוי שנחם. עד עכשיו הייתם חייבים שבע מצס בני נויח מכאן, ואילך תר יג, שבע הופך להיות 613. מחשוב ודיבו ומייסה, לעולם לא תהיו בני חורים עוד. ואני דורש לא רק את המעשים שלהם, אני דורש גם את הפה ואת הדיבו, ואפילו את המחשבות אני דורש. תר יג מצווס, עבדים תהיו. מה הסמל של עבדוס? כתוב ביבוא מסדף מבוא. כשמטבילים עבד לעבדוס, כשהוא מוציא את הראש מן המים, שמים כלי הפוך על ראשו. בהדה דדול הרישה ממאיה אמטולי זילטה דטינה הרישי. זה הסמל של עבדוס. הבה נדקדק כמה יפה וכמה נפלאים הדברים. הקודש ברוך הוא כופה עליהם הר כגיגית, כמו כלי הפוך. כלי גדול על הראש הקולקטיבי של כל העם כולו. כופה עליהם הר כגיגית, ללמד חו, עבדוס אני נוי סונכם. ויאף על פי כן הקדימו נעשה לנשמע. ולכן המעמד הזה כל כך נשגב. כל כך נשגב. הם הסתכלו כלפי מעלה כי פתאום לא ראו את אור השמש. מה הם ראו? כלי, כלי הפוך על ראשם. הבינו שמדובר בעבדוס. כל אחד נזכר בדברי הגמור ביבומס. דרך עבדים לברוח, עבד בהפקר ניחלי. רק פעם אחת בהיסטוריה עם שלם קיבל עבדוס באהבה ובשמחה. תויסס כותבים שקודש ברוך הוא חשש, יראו את האש, יברחו. אז הבה נבדוק מה באמת קרה כשראו את האש. פרשס וסחנן, והנה ההר בויר באש, חוי שחונן וירופול, ותקרובין וטעם דן תחס ההר, אף אחד לא ברח, אף אחד לא חיפש מחסה. כולם נדחקו פנימה, כולם רצו להיות שם. ידעו שמדובר בעבדוס. ויאף על פי כן, הקדימו נעשה לנשמע, ולכן המעמד כל כך נשגב. אמרתי פעם בבית מדרשי בליל שמחסטורי, יש מנהג של כל הנאורים. פורסים תלית כשקוראים בתוירה, וכולם נתחקים פנימה, ופתאום פורסים עוד תלית ועוד תלית, וכל אחד מושך את התלית כדי לדעת, כדי להיות בטוח שהוא נמצא מתחת, שהוא נמצא שם. מה פשר המנהג הזה? מה עניינו? מה מקורו? אני אומר, זה זכה לקופו עליהם, הר כגיגס. ותקרובין ותעמדון תחס ההר, ויסייצבו בתחתית ההר. אף אחד לא חיפש לברוח. היה נס שההר הזה לא התפרק, כל אחד משך את ההר, כמו שמושכים את הטליתות בכל הנאורים. כי אנחנו רוצים להיזכר, ובכל שנה אנחנו מקבלים שוב עול מלכוס שמיים באהבו. עבדוס מקבלים עול מלכוס שמיים. ולכן המנהג בחג השבוע, ביום קבורס התורה, קולים מגיל הסירוס. כי ממעמד קבורס התורה אנחנו עומדים את כל ההלכות של גיירוס. כך מבואה במסכת יבומס. ביבומס ממזיין, אבוסינו לא נכנסו לברית אלו במילה וטבילה וארצו הסדמים. לומדים את הגיירוס ממעמד הסיני. לאחרונה מדובר הרבה על שינויים במערך הגיור בארץ ישראל, והרבה מחשובי הדיינים פנו אליי בדאגה רבה, בדאגה עצומה.
כל שינוי בגרס עלול להמית אסון. ושיהיה ברור, שיהיה ברור, אין גרס בלי קבולס אויל מצווס. עיקר הגרס זה קבולס אויל מצווס. בספרים שלי פלפנתי בגדר קבולס אויל מצווס. האם זה תנאי בגרוס? או מהות הגרוס? האם כוונת הדברים, עיקר הגרס זה קבולס אויל מצווס? צריך מילה וטבילה, אלה מעשי הגיור, אבל המהות זה קבולס אויל מצווס. או שמה? קבולס אויל מצווס זה תנאי, אתה לא יכול להיכנס לכלל ישראל, אלה אם כן תסכים לקבל אויל מצווס. אבל בין כך ובין כך, זה רק דיון בלמדנות. אין גירוס בלי קבולס אויל מצווס באמת ובתמים. ובבחורס דף למד למדנו, נוכרי שבא להתגייר, קיבל על עצמו כל התואר כולם, מלבד דבר אחד, דבר אחד לא מוכן לקבל, אין מקבל נויסוי. אין גירוס בלי קבולס אויל מצווס, ורק בית דין מוסמך זכאי לקבל גרים. כבר היו לי מקרים שתלמיד חכם גדול סיפר לי שהיה מישהו שהיה צריך גיור לחומרה, והוכניס אותו למקווה וגיירו אותו, ואמרתי לו, בורות, פרט אחד שלא ידעו, והגירוס אין לה תוקף. עיקר הגרס זה קבולס אויל מצווס, ובלי קבלת אויל מצוות, מצוות, באמס ובתומים, אין תוקף לגרות. אנשים חושבים שהם יבואו להקל בגרוס, שלא לפי הלכה, מתוך רחמנות. זה לא רחמנות, זה אכזריות. דרך קצור וארוכו. כאן ועכשיו נדמה לך שאתה עושה מעשה רחימאי. אבל היה לי מקרה לפני שנים לא רבות. יהודי בן תורה, בגיל 30, נשא אישה, 4 ילדים היו להם, והתברר שהאימא של האישה לא התגיירה כדין, ולא קיבלה אויל מצוות בשעתו. איזה מפח נפש ושברון לב לדעת, אישה צדקת, מדקדקת במצוות, לא יהודיה. איזה הרגשה זו, אני לעולם לא אשכח את הצער, לגלות בגיל 29-30 שאת לא יהודיה, לגלות שאשתך יושבת בחיקך, היא נוכריה, 4 הילדים שלך אינם יהודים, ואיזה טראומה זה לגלות לילד בן 10 שהוא צריך להתגייר, ודינו כגר, ולכן כל מי שבא לגייר שלא לפי ההלכה המסורה, זה לא מסע של רחמנות. לטווח ארוך מדובר באכזריות ולא ברחמנות. ורק בתי דין מוסמכים של תלמידי חכמים מופלגים, יראי שמיים שבקיים בהלכות גירות, רק הם מוסמכים לגייר. וללא קבלת אור מצוות באמת ובתמים, אין כל תוקף לגירות. כך התגיירו אבותינו כשהקדימו נעשה לנשמע. כך היה בשעס קבולס התוירו, וכך בכל דור ודור. הרבה פעמים אני מצטט את הרבי מפי הסצנה, שכותב באחד הרשימות האישיות שלו, בינו ובין קודשו בריחו, דברים כל כך נשגבים. כותב הרבי מפסצנה, השם ינקום דמו, הוא נרצח על ידי הנאצים, קדוש וטהור היה. רבוני של עולם, אני רוצה לעשות משהו בשבילך. הייתי רוצה להתגייר. מה אני יכול לעשות לך? ללמוד, אני כבר לומד כמה שאני יכול. להתפלל. מה אז עומדי על דעתי? אני מתכוון, אני משתדל לכוון בכל איבי. הייתי רוצה להתגייר, אבל מה אני יכול לעשות? אני נולדתי יהודי. והוא כמעט מתלונן שנולד יהודי. כמה נשגבים הדברים. כשקראתי את הדברים לראשונה, עיניי זלגו דמעות מרוב התרגשות. ואני אומר, ומי אומר שיהודי לא יכול להתגייר? הוא לא יכול למול. אביו מל אותו בן 8 ימים. הוא יכול לטבול, אבל זה לא בדיוק תפילת גירות. אבל מי מונע ממנו לקבל אור מצוות? נולדנו יהודים, מקיימים את המצוות, אבל כל אחד מאיתנו הוא מאוד סלקטיבי.
יש מצוות שאנחנו יותר מדקדקים בהם, יש מצוות שאנחנו פחות מדקדקים בהם. יש מי שמדקדק עד למאוד בבין אדם למקום, פחות בבין אדם לחברו. יש אנשים הגונים שמקפידים מאוד בבין אדם לחברו, אבל פחות יראת שמיים יש בליבם. פחות דקדוק במצוות שבין אדם למקום. אבל גר לא יכול להיות סלקטיבי. גר לא יכול לבחור. גר צריך לעמוד לפני בית הדין ולקבל על עצמו את כל החבילה כולה. חוץ מדובר אחד אין מקב לנויסי, ולכן אני חושב, כל אחד מאיתנו יכול להתגייר. כל אחד מאיתנו מדי פעם צריך להתבודד, לעמוד בפינה, לדבר על הקודש ברוך הוא ולקבל על עצמו עול מלכוס שמיים, כולו, כולו, תרי"ג מצווס. את הכל למען כבוד שמו יסבורך. כאשר אנחנו קוראים על קבלת התורה, יהי רצון שנזכה כולנו לכונס לברס, לקבל על עצמו עול מלכוס שמיים ועול מצווס באהבו, לדבוק בקודש ברוך הוא, לאהבו אויסוי ולראו את שמוי הגודל. שנזכה בקורויב לישוע ססור, לביאס גואל סדק, לבניין בייס המקדוש, במהירו ויומנו אמן.